כתוב בפסוק, איש אימוי ואוב יפטירו, ושבסו יישא את ישמוירו, אני השם אלוקיך. מה הסמיכות בין עניין של מוירק אב ואם לשבס, ולמה התורה מסיימת, אני השם אלוקיך? כידוע שהמצוות של התורה נחלקים לשתי סוגים. יש מצוות חוקיות בלי טעם, מניחים תפילין, ככה הקדוש ברוך הוא אמר. ויש מצוות שכליות, המצווה הכי שכלית זה כיבוד אב ואם. גם גוי להבדיל מבין שצריך לכבד את האבא ואת האמא. אבל יהודי עושה את זה בגלל שהתורה מצווה. באמת, השכל גם מחייב את זה. מה נפקים מיני? שמעתי פעם בעל דברי יציב שאמר שהרבי מלובלין, החויזה מלובלין, למה קראו לו חויזה? שהוא ראה ברוח הקודש מסוף אוהל ומסוף אוהל. יום אחד הוא ראה איך שגוי לוקח את אבא שלו הזקן, והוא קורא אותו לשתי חלקים, ממש. תלה אותו על שתי אילנות וקרא אותו לשתי חלקים באכזריות נוראית. אמר החויזה מלובלין, אם יש כזה אכזריות, אני לא רוצה יותר לראות. אז לקחו לו את הראייה ההיא, ומאז הוא ראה בתוך 400 אמה כבתוך ביתו, ומשם והלאה כמבעד לבילון. מה אנחנו רואים מפה? הגוי הזה, כל עוד שהאבא לא הכביד עליו, האבא הזקן, אז השכל גם אמר לו לכבד את האבא. ברגע שהוא בא לכדי הכרה שהאבא מפריע לו, או שאולי זה טוב לאבא לגאול אותו מהזקנה, וכמו שלדבוננו הרב יש את המושג המתת חסד, חושבים שעושים טובה, זה כשזה לא על פי תורה נבח, אז הוא יכול להרוג את אבא שלו גם כן. אבל אם עושים את זה בגלל שהתורה מצווה, אז מקיימים את המצווה בגלל גזירת השם, לא בגלל שנוח לי, אני מרגיש טוב עם זה. התורה זה גזירות, חוקים. בשבת יש שתי סוגי מצוות. יש את המצווה של עונג שבס, את המצווה עשה, שהשורש בא מהאהבה. ויש את המצוות לא יססה, את העזרות, את הלמתת מלאכות, שהשורש זה מהירה. בכיבוד אב והם יש כיבוד אב והם, שהשורש זה מהאהבה. ויש מוער אב והם, שהשורש הוא מהירה. כלומר, יש לנו פה שתי מצוות שיש בהם גם אהבה וגם יירה. הרב רב זושה אמר, וגילו ברעודו. בדרך כלל פחד, יירה, לא הולך יחד עם אהבה. הם שני נוגדנים. הפחד הוא מצמית, הפחד הוא מרחיק, הפחד מצמצם. ואילו אהבה זה התפשטות יותר, זה קרבה יותר. זה ההפך. אבל בעבודת השם יש וגילו ברעודו. יש גילה יחד עם רדה, יחד עם פחד. אומרת התורה, כל סוגי המצוות, גם אלו שנוגעים מאהבה, גם אלו שהם מצוות שכליות, גם אלו שהשורש מהירה, מצוות חוקיות, שבלא יססה עצמה יש כאלו לא יססה שזה מצווה חוקית, אסור לכל חמץ. יש שזה גם מצווה שכלית, לא תרצח, זה שכלי, לא תגנוב. כל אלו צריך להיות שהקיום לא יהיה בגלל שהשכל שלך אומר לך לקיים אותם. איש אימוי ואוב יפטירו ושבסו יישא את ישמוירו, כל פעם תדע בגלל שאני השם אלוקיכם. הקדוש ברוך הוא זה שמצווה עליך לעשות את זה, ולכן אתה מקיים את זה.